מעגל התעסוקה בישראל מבוסס על שכירים שעובדים בדרך כלל אצל מעסיקים בחברות עסקיות. החלופה למודל של עובד ומעביד היא הקואופרטיבים, עסקים בבעלותם ובניהולם של העובדים עצמם. על דחייתם של הקואופרטיבים בכתבה הבאה. את הקואופרציה הצרכנית ראיתי כזרוע נוספת לאיגוד המקצועי. אנחנו צריכים לאפשר לציבור הפועלים להוציא את כספו בצורה הטובה ביותר מבחינת איכות המוצרים ובצורה החסכונית ביותר. עם ציטוט זה של רפאל מרינוב, אחד ממייסדי הקואופרטיב הראשון בישראל מ-1939, בית החולים הדסה בירושלים, פתחה נכדתו יפעת צולל, כיום יושב ראש ברית הקואופרטיבים, כנס שעסק בקואופרטיבים. אבל לפני זה, מה זה בכלל קואופרטיב? אנחנו מדברים על עסקים, עסקים לכל דבר ועניין, שאין בעל הון או בעל שליטה שכל העסק עובד בשביל למקסם רווחים כדי לתת לו אותם החוצה. אם אנחנו מדברים על קואופרטיב של עובדים, העובדים עובדים למען עצמם. ואם אנחנו מדברים על קואופרטיב צרכני, אז אנחנו מורידים מחירים לחברים ואנחנו דואגים לזה שהקואופרטיב יעבוד על בסיס של עבודה הוגנת וסחר הוגן והגנת הסביבה. כמעט כל אחד מאיתנו מכיר לפחות ארגון אחד שהיה קואופרטיב בעברו. בשנות ה-80 נזנח רעיון מדינת הרווחה, ואיתו רעיון הקואופרטיבים, שהיו כלי חשוב בתהליך הקמת המדינה. המדינה שלנו נבנתה כך, צריך לומר. אנחנו נסוגנו מהרעיון הזה, זנחנו אותו. הרעיון הקואופרטיבי קיבל אנרגיה מחודשת בקיץ 2011, עם האוהלים שנפרסו בסדרות רוטשילד וברחבי הארץ. כך הצטרפה ישראל, אם אפשר לומר מחדש, למגמות העולמיות שמיישמות את המודל הקואופרטיבי בחיי היום-יום. כרגע אנחנו 360 חברים שכל אחד שם כ-1,000 שקלים, וביחד יוצרים מקום שהוא של כולנו, מקום שבו החברים מקבלים הנחה, מקום שפועל לטובת הקהילת החברים והקהילה בדרום תל אביב. התנועה הקואופרטיבית היום היא נמצאת באחד מהשיאים ההיסטוריים שלה. יש היום כמיליארד אנשים מעובדים בקואופרטיבים, והמשברים הכלכליים הוכיחו שהמודל הזה הרבה יותר ברקאי, הרבה יותר מבוסס. הקואופרטיבים בארץ ובעולם שואפים לדאוג לחבריהם בכל אופן אפשרי, בין אם זה מזון, קניות, עבודה, תרבות והעשרה, ואפילו בנקים. בימים אלה עומל דורון שורר ביחד עם שותפים על הקמת הבנק הקואופרטיבי הראשון בישראל, אופק. שלקוחותיו יהיו בעלי מניות ויוכלו אפילו לנהל את הבנק באופן דמוקרטי. הבנק הקואופרטיבי שלנו אופק הוא בנק אשר יהיה פתוח ליחידים, למשקי בית ולעסקים קטנים שנושאים היום בעיקר נטל העלויות של המערכת הבנקאית. הקואופרטיבים לא רק עוסקים בצרכנות ודואגים לחבריהם לקניות של שבת. אלא מהווים גם מקומות עבודה בהם העובדים מקבלים את ההחלטות בצורה דמוקרטית, והמשכורות ותנאי העבודה עוגנים לשם שינוי. אנחנו משווקים אירועי הגברה ותאורה, אנחנו עובדים באירועים האלה, מקבלים תמורתם שכר, ובשכר הזה אנחנו מתחלקים. אנשים התרגלו כבר שעדיף להיות שכיר על פני להיות בעל הבית, כי כשאתה שכיר אז אין לך את האחריות. אבל התשובה לזה היא שכשאתה שכיר גם אין לך את הביטחון ואין את האחריות כלפיך. כשיש לך מפעל שפשוט ששייך לאנשים שצורכים את המוצרים שלו ולאנשים שעובדים בו, הסיכוי שהוא יעביר את עצמו לסין, כן? אפסי, כן? אף אחד לא יצביע בעד חיסול מקום עבודה שלו, כן? ואיפה הממשלה שלנו בכל העניין? שלא כמו מדינות מערביות בעולם, הממשלה נשארת הרחק מאחור. הממשלה הבריטית היום מקדמים מדיניות מאוד מאוד דומיננטית של קידום קואופרטיבים של עובדים. והם הולכים עכשיו לשנות את מדיניות המיסוי כך שדיבידנדים שמחולקים לכל העובדים לא ימוסו. ומה מנהיגי הקואופרטיב הישראלי מייחלים לעתיד? האלטרנטיבה הקואופרטיבית היא כאן בכל התחומים, ואני חושבת שהשינוי שהיא תייצר גם בנושאים של יוקר מחייה, גם בנושאים של זכויות עובדים, אי אפשר יהיה להתעלם ממנו. הנה יש אלטרנטיבה אופטימית שמגיעה מהעובדים והצרכנים.